תקשיב, הרעש הזה במשרד הורג אותי, אני לא יכול להתרכז. אני אגיד לך יותר מזה, 2/3 מהאנשים סובלים מחוסר ריכוז במקומות עבודה. והנה הפתרון. אני נכנס, מתיישב, פותח שולחן, סוגר את הדלת, וזהו. אני מרוכז בעבודה. נעבור על כל הדברים. יש כאן USB רגיל, Type-C, אלחוטי ושקע רגיל מתחת לשולחן. כל זה קיים בצד השני. השולחן נפתח ונסגר והוא ממש חזק. המושב הזה מאוד נוח עם משענת גב, עם חומר מאוד נעים למגע. הקירות מצופים בחומר אקוסטי, עם אפשרות למגנט כל מיני דברים שאפשר להסיר ולהדביק חזרה. למשל, אם יש לכם שיחה ופתאום אתם לא יכולים להשתמש במחשב, וזה אחד הפטנטים שאפשר להשתמש לשיחות וידאו בטלפון. יש כאן חיישנים שברגע שנכנסים לבוט, האור נדלק, וגם מבחוץ. ככה יודעים בדיוק שיושב פה בן אדם, ובחוץ כמו ברדיו, on air. המזג האוויר כאן מושלם, כי יש מאוורר, ולא שומעים אותו בכלל. לא צריך אולפני הקלטה לפודקאסטים, מספיק מיקרופון טוב ומחשב. אתם לא רואים את זה, אבל החלונות כאן קהים, כדי לשמור על אווירה פרודוקטיבית ואינטימית. הרוחב 2,200, גובה 2,300 והעומק 1,000. אם אתם רוצים לשפר את העבודה של העובדים שלכם ולהרוויח יותר, הבוט הזה למכירה. תקשרו.